חשוב לי אבל שזה ייפתר, כי הניצול הציני של מוסדות, הם פותחים את שנת הלימודים. האוניברסיטאות והציבוריות, הם לפי ההנחיה שלך, נפתחות בדצמבר, אבל הפרטיות בשבוע. לא, לא, אני אדייק, אתה אומר. הודיעו להם כבר. זה לא הנחיה שלי או של המל"ג. למוסדות יש חופש אקדמי לנהל את הפתיחה שלהם. זה שונה בין קורס לקורס, לא דין לימודי רפואה כדין מחשבים, כדין משפטים. כן, אבל הבעיה היא, מה עם המגויסים? עליי ניגשת אליי חיילת בחמ"ל. יש חבר'ה חיילים מגויסים, הם חלו אליהם. אתמול היה לנו דיון מל"ג שדן בדיוק בנושא הזה. הקמנו צוות מצומצם שמטרתו לבחון איך אפשר שני דברים, א', לתת כמה שיותר הטבות לחיילי המילואים, ב', לאפשר להם יכולת, גם אם שנת הלימודים נפתחת כי אין ברירה, לעשות סגירת מעגל ולהיות מסוגל לא להיפגע אקדמית. אם אוניברסיטאות ומוסדות לציבורים נפתחים רק עוד 3 שבועות, 4 שבועות, אני חושב שמן הראוי שגם הפרטיות ינהגו כמוהם, כי אחרת אנחנו, החייל... הם הודיעו להם שב-19 לחודש זה נפתח. אני רציתי שהם יפתחו גם יחד עם בדצמבר, תחילת דצמבר. ומבחינה שלהם הם טענו שהם לא יכולות לעשות את זה כי המשמעות תהיה. אני אסביר לך למשל, אנחנו עוברים לנושא אחר. השר, ברשותך, בואו נשאיר את זה לדיון. אני חושב זה נושא באמת מאוד חשוב. לא, זה קריטי. אני מסכים איתך. אנחנו מדברים על חיילים שיצאו להתרעננות. אני מסכים איתך. ולכן, בגלל שזה קריטי, ביקשתי להיכנס לנושא הזה, ועדה, אבל זה לא הנושא שלנו עכשיו. פה המל"ג צריך לעמוד על הרגליים. הזמן יקר והמלאכה מרובה. איך היה כזו? הוא נלחם בשביל ש... קטי, כולנו מסכימים איתך, אבל זה לא נושא. חצופים הייתי אומרת. משה, יש לך עוד... אני סיימתי, תודה. אוקיי, בבקשה.